Shema, O Israel, Hashem Eloheinu, Hashem Echad. Vahafta et Ein Sof Elohecha. ובכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך וחיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם ושבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך וחיו לתותפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך.